להסתכל או איך להכיל את המצב שבעצם בן אדם מולך, כי יש לך את האשליה שבן אדם מולך מזגזג לך. זאת אומרת, הוא לא יציב. אתה, אפילו בדברים פשוטים, אתה קובעים יחד, נגיד, שעה מסוימת, וזה נראה הכי בסדר, ובסוף של דבר הוא מפיל את העניין הזה בטענה שאני בטבע שלי. בטבע שלי זה עכשיו לא. עכשיו, אני חובה בעצם אי בהירות, חובה... זה כמו נגיד לתאם פגישה עם חתול. חתול. אתה אומר לו שעה שבע, אנחנו כאן, אמר לך, כן, כן, מוסף כזה עם הראש, עם הזנב. ומצריה. אתה אומר, איפה הגיע? אתה בכלל, איך אתה יודע איפה הוא נמצא? זה הטבע שלי. זה נכון, אבל חתול, אתה גם, ולכן אתה גם לא נמצאת בזוגיות עם חתול. נכון, אתה אומר, איזה יחס אתה רוצה שאני אתייחס אליך, כאל בן אדם או כאל בעל חיים? כאילו, זה לגיטימי, זה נכון. שהטבע האנושי, שאם קבעו איתך בשעה 8, ואתה לא רוצה, אל תבוא בשעה 8. כי אם עכשיו לא בא לי, למה שבוא בשעה 8? מה? כי לפני שעה קבעתי? בדיוק. נכון? מה זאת אומרת? אני אלוהים, אני בזרימה שלי. ולמרות שקבעתי, אבל עכשיו לא בא לי. נכון? וככה זה צריך להיות, נכון? אבל מה לעשות? שגם יש אימצים. אימצים אומרים שגם אם אתה לא מוכן לצמצם את עצמך, אז אתה גם לא יכול להיות בזוגיות. זאת אומרת, זה לגיטימי לגמרי לא להגיע לפגישות. לגיטימי לגמרי לקבוע עם מישהו ולעשות הפוך. לגיטימי לגמרי, אפילו לגיטימי להיות פושע. אבל שתבין שיש לזה עלויות. אם אתה פושע ביער, אף אחד לא עושה לך שום דבר. אתה גר בחברת בני אדם, אתה פושע, אתה תיכנס לכלא. זה כל הסיפור. עכשיו, אז צריך פשוט להבהיר, אם הבן אדם, את קובעת איתו, נגיד, והוא לא בא, עכשיו, הקטע שהוא מתחיל להצדיק את זה ולתרץ את זה. עכשיו, חוץ מזה, גם את יכולה לעשות לו את ההיפוך. איך? נגיד שאת מבטיחה לו משהו, ואז תעשי רק כך הפוך בכלל. אותה, אבל הרבה אנשים... לא, תעשי הפוך. הם לא, הם כל כך מניפולטיביים בקטע הזה, שהם אפילו לא דורשים, אין להם, לא באים בדרישה, בצד השני. הם יודעים ש... אתה מבין? הם לא באים בשום דרישה. השאלה היא גם איך הוא, השאלה היא גם איך הוא תופס את זה שהוא איתך בכלל. גם זאת השאלת המפתח. אם הוא מבחינתו מעביר את הזמן איתך, כמו חתול, שאתה נותן לו אוכל, הוא שם, אתה לא נותן לו אוכל, הוא לא שם, זה כל הסיפור. אז אם הוא ככה הוא חווה אותך, אז זה בסדר מבחינתו, רק את צריכה לדעת את זה. זהו, אבל אם הבן אדם השני... זה מה שהוא אומר. כאילו אין משמעות, הוא אומר אין משמעות למילה שלו. כי אחרת מה משמעות המילה? אומרת שקבענו, אז למה אמרת שתבוא? היית אומר, לא יודע, אם אני רוצה לבוא, אני לא רוצה לבוא. אבל למה קבעת? מה משמעות ה... לא, הוא לא יחייה. לא, על העיקרון, אני לא... לא, כן, בסופו של דבר הוא כן הפתיע. אין לי מושג... הוא כן הפתיע, אין לי מושג מה הסיפור, וזה גם לא משנה מה הסיפור, אנחנו מדברים על העיקרון. בעיקרון, כאן חשיבה. אם הוא לא הפתיע, אחי אמר לך, תראי, דברי איתי בשבע. אוקיי, נראה. אבל אם הוא אומר לך, כן, אני אבוא, אז לא, לא, לא מתאים לי, והוא לא עדכן, ולא זה ולא זה. לא, עדכן שלא מתאים. עדכן, אז מה הבעיה? לא, הבעיה. זה תמיד, זה תמיד. הוא עדכן שלא מתאים, לא. הוא אמר ככה, שהוא לא יודע, ואז הוא אמר, אני בא. הוא אמר את המידה, אני בא. ואז אחר כך הוא עדכן, אני לא בא לי. אחרי שאתה כבר אמר, אני בא, ודאי, 100%. ואז עוד פעם, מוטט את זה. תקשיבי. אתה מבין, זה כאילו לא... אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיבי. יש מה הוא עשה, ויש איך הוא הסביר את מה שהוא עשה. אוקיי? מה שהוא עשה, זה פחות חשוב. עשה מה שעשה, מה זה משנה? אמר, לא אמר זה. השאלה היא, מה הוא חושב שהוא צריך לעשות? לא משנה מה הוא עשה. יכול להיות שהוא גם לא אמר לך ולא אמר. לא משנה. השאלה היא זה, כשאת משוחחת איתו, מה עומד מאחורי ההתנהגות שלו? טבע, אני טבעי. חכי, זאת הבעיה. אני טבעי. לא, רגע, אבל השאלה היא, עכשיו תרגיל טוב, האם הוא אמר אני טבעי, כדי להסביר למה הוא החליף את דעתו, או שהוא הצדיק בזה את זה שהוא לא עמד במילה שלו. זאת השאלה. תקשיבי טוב טוב. האם הוא? בן אדם אמר לך, כי אם מציגה מצג,
אבל הדבר הזה יכול להתפרש לשני כיוונים. מה היא אומרת? היא קבעה עם מישהו, ואז אחר כך בסוף הוא לא הגיע וכו' וכו'. ואז שהיא דיברה איתו, אז הוא אמר לה, זה הטבע שלי, אני הולך לפי הטבע שלי, לא רציתי לבוא, אני לא בא. עכשיו, כשאת מציגה את זה כלפי חוץ, את מציגה אותו שהוא לא בסדר בעיקרון. ככה זה נשמע. זאת אומרת, הוא בסדר מהצד שלו, הוא לא בסדר מהצד של הזוגיות. עכשיו, אבל יכול להיות שהוא התכוון למשהו אחר שאת מפספסת בסיפור. נסביר לך למה יכול להיות שהוא מתכוון. לא יודע למה הוא מתכוון, נסביר לך מה יכול להיות שהוא מתכוון. את אמרת לו, נגיד שאמרת לו, אבל למה לא באת? אבל למה זה? עכשיו תקשיבי טוב. ואז הוא אמר לך, כי זה הטבע שלי, כי לא רציתי לבוא. אז אני זורם במה שאני רוצה, לא רוצה לבוא, לא בא. עכשיו, השאלה היא מה הוא התכוון להגיד בזה. האם מה שהוא אמר, זה היה תשובה לשאלה, למה החלפת את דעתך? כי אם שאלת אותו, תראה, למה שינית את דעתך? הוא אמר, כי זה הטבע שלי, לא בא לי, לא רציתי לבוא. אז זו תשובה לגיטימית. לגיטימית וטובה לגמרי. נכון, ככה זה צריך לעבוד, אם לא בא לו, הוא לא זה. אבל אם זו תשובה לשאלה, למה לא עמדת במילה שלך, אז זה בעיה. זאת התשובה, למה לא עמדת במילה שלך? לא, זה התשובה מבחינה שלך. השאלה מה הוא התכוון. יכול להיות שהוא חשב ששואל שאלה אחרת. לא שאני אומר שהוא בסדר, אני אומר על העיקרון, אני לא בטוח מה הוא הבין אותך, ואני גם חושב שזה הוא התכוון לשני הדברים. אני אומר אבל על העיקרון, כשהוא אמר לך, אני הולך לפי הטבע שלי, או מה שזה לא יהיה. עכשיו, אם בזה הוא בעצם מנסה לומר שאין משמעות, כאילו, אתה אומר, אז אני צריך לשאול אותו, תגיד לי, וכשאתה אומר אני אגיע, מה המשמעות של זה? לשאול אותו את השאלה, להגיד לו, תקשיב. אנחנו ביחד, אנחנו קובעים עכשיו טיול בסוף שבוע. אני קונה כרטיסים, קניתי. עכשיו אתה, אני אומר אותך, זה אמר כן תבוא. עכשיו אתה אומר, לא בא לי לבוא. לא בא לי לבוא כי זה הטבע שלי. לגיטימי לגמרי. שתפעל לפי הכרטיסים, גם לגיטימי. אם זה מהכסף שלך, אז לא לקח את הכרטיסים. ואם זה מהכסף שלי. של מישהו אחר. של מישהו אחר. ואתה מתעדר. נכון, נכון. לא, תראי, זה לגיטימי לגמרי שבן אדם יקנה משהו. זה לא טעים לו, לא טעים לו, זורק לפח, לא פגע באף אחד אחר. לא טעים, כי לא התחייבת לאף אחד, לא פגעת לאף אחד. אתה אומר, מה, גם קניתי, וגם אני לא רוצה, ועכשיו אני אעשה את זה כי קניתי? מה, אני משוגע? קניתי, זורק לפח, כזה. יפה, עכשיו, אבל אם הוא בעצם מנסה להתחמק, שהוא אומר, זה הטבע שלי, הוא אומר, אני חי בצורה טבעית, אני כמו ילד, אני עושה מה שבא לי עכשיו, אני לא רוצה את הזה. אז זה בסדר, את אומרת לו זה בסדר, אבל אז את אומרת לו עכשיו, כשאתה אומר, אני אגיע, איך אני אמורה להתייחס לזה? כאילו, אני מוכנה לקבל את זה שאתה בן אדם רוחני ומורה מעם, ואתה חי את הרגע, ולא אכפת לך מה עשית ומה, אתה חי את עכשיו ואתה כאן מקובל. אבל עכשיו, השאלה היא, כשאתה אומר לי משפטים לגבי מחר, או לגבי אתמול, או לגבי זה, איך אני אמורה להתייחס לזה? כי אם, איך אתה מצפה שאני אתייחס לזה ברצינות? כאילו זה לגיטימי לגמרי שתחיה את הרגע. אבל איך אתה מצפה שתייחס ברצינות? עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, שזה נכון שלתאם עם מישהו שעה ולהגיע בזמן, זה נקרא צמצום. אתה מצמצם את עצמך, אתה לוקח לעצמך את החופש. זה נכון. אבל אם לא יהיה צמצום, אין משחק. נכון? אם אני לא מגיעים, לא מגיעים לפה בשעה הזאת. באותו שעה, נכון. זה לפי משחק, במשחק. נכון, כל אחד. כל אחד גר איפה שהוא רוצה, עושה מה שהוא רוצה, נכון? זה לא רציני. זה אופציה. זה לא צמצום, זה לא משחק. לא, עכשיו, מה שאני מנסה לומר, הבן אדם מנסה, מה שאני חושב שהוא מנסה, הוא מנסה להסביר, להתגונן בעמדה שלו. עכשיו, הוא מנסה ליצור מצג, מה שנקרא, שהוא אדם רוחני, ושהוא לא חי לפי תכנונים מראש, הוא לא, זה שמר שאת, לא, לא, עזוב, זה אתם פשוטי העם, אתם תגידו שבע, תגיעו בשבע. אני בן אדם רוחני, עם עושר פנימי, ואני, יש את האלוהים בתוכי, ובכל רגע אני מחליט מחדש, והעולם נוצר בכל רגע מחדש. ואם אני מתייחס למה שאני, זה עכשיו ברגע. אני מכיר, נכון, נכון, סלו דמו. זה בסדר. עכשיו, מה שקורה, שמה שהוא אומר, זה נכון. כל מה שהוא אומר זה נכון. העולם נוצר עכשיו,
זה לא משנה מה היה לפני אלפית השנייה, וזה גם לא משנה מה עבוד אלפית השנייה, אין שום קשר, זה נכון, הכל נכון. אלא מה? שיש גם את ההיפוך. זה מה שהוא מסביר, אותו אחד, זה מה שנקרא אחדות שקרית המפורסמת. הוא הגיע לאחדות, אני לא אכפת לי מאחרים, אכפת לי מה שאני רוצה כאן ועכשיו, לא מעניין אותי מה אני מחר, אני לא אוכל בי, אילו, לא מעניין אותו כלום. בסדר, זה, בסדר. אחדות כזאת... זה לא, בסדר, ומי שלא כמור אז הוא לא בסדר, והוא לא הגיע לאחדות, וכו' וכו'. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שלתקוף אותו ישירות, זה לא יעבוד כל כך. למה לא יעבוד? כי הוא מתגונן. הוא ברמה הנפשית לא מסוגל להיות גם וגם. כאילו הוא חווה, דוגמה, נגיד הוא קבע איתך בשעה 8, וברבע לשמונה הוא צריך לצאת. עכשיו, ולא בא לו לצאת, בא לו עכשיו לראות טלוויזיה, דוגמה. עכשיו, הוא חווה בחוויה שלו, שאם עכשיו הוא יצא, הוא חווה שזה סוג של השפלה עבורו. הוא חווה סוג של צמצום, סוג של סבל, סוג של דיכוי. הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אני עכשיו רציתי לעשות משהו אחר. עכשיו, אומר, נכון שאמרתי שאני אבוא, אבל עכשיו אני רוצה משהו אחר. הוא מרגיש שהוא לא חופשי. עכשיו, זה נכון. זה נכון לגמרי. כי לצמצם את עצמך, זה לא דבר קל כל כך. מתוך בחירה עוד, כי אם אתה חייב לאכול את האוכל, אבל זוגיות, זה המקום שבו אתה מצמצם את עצמך מתוך בחירה. זאת אומרת, אני אוותר על זה למען מישהו אחר. כמו שעשה, שאולך לא, שם היא חייבת. עדיין לצמצם את עצמי, קודם כל, לא חייבת. כן, לא, לא, אני...